יבש וצלול. רק אוהלי בדואים נטועים כיום על הגבעות השוממות של מדבר יהודה. כאן יקום, כך מסרה הממשלה, אחד מאזורי התעשייה הגדולים בארץ. באזור מעלה אדומים יוקם מרכז התעשייה. לאחר שיוקם המרכז התעשייתי, ייתכן שיוקמו במקום מגורים אך ורק לאותם אנשים שיעבדו שם. בורת השמש לקראת השקיעה מלטפת ראשי ההרים. באזור מעלה אדומים ממשיכים הטרקטורים בעבודות אישורי עפר. אנשי הקרן הקיימת לישראל מבצעים את העבודה, הכוללת פריצת דרך גישה ואישור קרקע. הרוח נושב, מספר המדבר, ומלטף מדרונות תאומים. ונדמתי פרח, כחלום בלבן, ירווה אליי. עם שחר, בגשם סוחף, יצאו 50 המתנחלים מירושלים, סמוך למעלה האדומים, כ-8 קילומטרים מירושלים, במקום בו מתבצעות עבודות הכשרת השטח, סטו המתנחלים ומסעיותיהם מן הכביש וטיפסו על גבעה. כאן כיוונם ראש הקבוצה מנשה בן ארי. מה אתם מתכוונים בדיוק לעשות כאן היום? כאן יקום יישוב יהודי, זהו. לאחר ניסיון ההתנחלות ביום ראשון הוגשו ליושב ראש הכנסת 7 הצעות דחופות לדון בנושא במליאה. כאשר החליטה הממשלה על הקמת תעשייה של ירושלים במעלה האדומים, האם לא משתמע מהחלטה זו כי מעלה האדומים היא חלק בלתי נפרד ממדינת ישראל? סביב סוגיית מעלה האדומים קיימות לדעתי ולצערי לא מעט אי הבנות. מכל מקום, אין בערפול ובחוסר הבהירות כדי להועיל לפיתוחו של מעלה האדומים. סוגיית מעלה האדומים הוסרה אפוא מעל סדר יומה של הכנסת. לפני 10 חודשים הוחלט על הקמת מחנה עבודה במעלה האדומים. מאז ישבו במקום 6 מחברי הגרעין, ולדבריהם שמרו על נוכחות מתמדת עד היום. 23 משפחות, 4 רווקים ושתי רווקות, באו היום להתיישב במעלה אדומים. חברי אגודת מעלה אדומים יהפכו את חדר האוכל שהולך ונבנה למסעדה מסחרית ולמרכז מסחרי. שם ייבנה גם גן ילדים, בית כנסת, מרפאה ומשרדים. זה יהיה פרוור ירושלמי, אומרים המתיישבים החדשים. בין לילה של שום הוכפלה אוכלוסיית מעלה אדומים. ליישוב צורפו מתנחלי הגרעינים יריחו וגבעון. מחרת אספו המתנחלים בהקמת מאחז זמני על גבעה מול מעלה אדומים. עד שיובהר עתידם יחלוף זמן ואין רצונם ליפול למעמסה על היישוב. מעבר לבעיות הארגון והמנהלה, הובהר בשיחה עם התושבים כי בינם לבין המתנחלים נפערת תהום של מורת רוח. לפי מיטב ידיעתי גם, כגרעין יריחו בכלל לא אושר. מדברים על 6 יישובים, גרעין יריחו לא מוזכר. אני לא מוכן שייווצר מצב שכאילו מעלה אדומים נותן יד להתנחלות לא חוקית. באזור התעשייה שבמעלה האדומים נמצאים בשלבי הקמה שונים 7 מפעלים תעשייתיים. בעוד עבודות הפיתוח באזור נמצאות בעיצומן, היה היום טקס הפתיחה הראשון של מפעל לעיבוד שבבי. בעוד 3 חודשים יחלו הדחפורים להכשיר גבעות אלה ממזרח לירושלים לשם הקמת העיר החדשה מעלה האדומים. שנתיים וחצי לאחר שראשוני המתיישבים הגיעו אל אתר ההתיישבות הזמני על כביש ירושלים יריחו, נתנה היום הוועדה להתיישבות אור ירוק להקמת העיר. אם יעמוד משרד הבינוי והשיכון בלוח הזמנים, יחל אכלוס העיר החדשה בתחילת 1981. מעלה אדומים תהיה אם כן העיר הראשונה בין 3 ערים שיעבו את ירושלים. שיקולת גבוה, עד שאפילו היא מלאה.
בשורת המחאות נגד הסכמי קמפ דוד, בלטה היום במקוריותה מחאת אנשי מעלה אדומים. 250 תושבי המקום נטשו למספר ימים את ביתם ועברו להתגורר באכסניה בירושלים. אלה ששלחו אותם לכאן, להציל את הציונות, שידעו מה זה נקרא גישת יישוב, שירו את הדומיה, את בית הכברים הזה, שאנחנו עוזבים אותו, שידעו למה אנו מתקבלים, שיבואו לכאן ויראו ויחושו את זה. במקום שבו יקום בעתיד פארק עירוני ובריכת שחייה, עדיין רואים חמורים, אך על הגבעות שמסביב נשלמת בנייתם של הבתים הראשונים במעלה אדומים. ירצה לבכות מרוב תוחלת, שחייה פרודה זו פחות, ורחוב כמילה שתה, מי שיגיע עד הסוף. ירצה לבכות מרוב תוחלת. האכלוס הראשוני של העיר עשוי להתקל בכמה בעיות. ראשית, הדרך ממעלה אדומים למקום העבודה והמסחר, ירושלים, היא בכביש המפותל בין הכפרים הערביים ממזרח לירושלים. הפתרון יהיה בכביש חדש שסלילתו תחל בחורף זה, בין הגבעה הצרפתית ישירות למעלה אדומים, והמרחק יתקצר לחמישה קילומטרים. בעיה שנייה, המוסדות הקהילתיים, בתי הספר והשירותים, נמצאים בשלבים ראשוניים מאוד של בנייה, ולא יהיו מוכנים יחד עם הדירות. שקיעה ורודה בין הגגות, אספלט כחול מלמטה, אין נשים נוגות, נוגות אומרות לערב למבטה. ביום העצמאות, השלושים למדינת ישראל, התכנסו ראשוני המתיישבים על גבעה חצופה שנועדה להקמת העיר החדשה, וחתמו על נדילת היסוד להקמת העיר מעלה אדומים. לפני שלוש שנים הונחה אבן פינה לעיר חדשה ממזרח לירושלים, מעלה אדומים. לפני חודשיים נכנסה לגור כאן המשפחה הראשונה, והיום נפתחה כאן שנת הלימודים החדשה ביום חנוכת העיר. Oh.